כמה אתם נהנים ללכת בבוקר לעבודה? עד כמה היחס של הבוסית שלכם טוב? עד כמה אתן מרגישות שאתן מגשימות את עצמכם? שהשכר הוא מספיק טוב? אלה השאלות שעמדו, שהתשובות אליהן קבעו באיזו חברה הכי טוב לעבוד בישראל. ספוילר, לא רק הייטק. הנה הכתבה של עמית קוטלר. שכר מרקיע שחקים ותנאים מפנקים, או דווקא הגשמה עצמית ויחסי עבודה. מה הופך חברה לחזו שכולם רוצים לעבוד בה? היום התפרסם דירוג 100 החברות שהכי שווה לעבוד בהן. עושים סקר בקרב מועסקים במשק הישראלי על מנת לבחון מה באמת העובדים רוצים. הקורונה טרפה את הקלפים. בעצם הביאו אותנו למסקנה חד משמעית שעולם הסקר, שהעובדים מחפשים שינוי. במקום העשירי ברשימה נמצאת חברת החשמל ובתשיעי בנק הפועלים. חברת אבטחת המידע צ'ק פוינט, שהייתה מחוץ ל-20 הגדולות בשנה שעברה, מתמקמת השנה במקום השמיני, ובשביעי, התעשייה האווירית. את המקום החמישי תפסה דווקא חברת ביטוח ישיר, בשלישי קפיצה אדירה לסניף הישראלי של חברת התוכנה סיילספורס מארצות הברית, חברת ההייטק אפלייד מטיריאלס במקום השני, ובמקום הראשון, מייקרוסופט. חשוב לנו מאוד לראות את העובדת והעובד שלנו קודם כל כאדם. בסופו של דבר, העובדים הם הנכס הכי חשוב שלנו. במחקר השתתפו 300 אלף ישראלים, ועולה ממנו כי המרכיב החשוב ביותר בבחירת מקום העבודה הוא יחסי העבודה בחברה. במקום השני נמצא יחס המנהל הישיר, ואחר כך עניין ואתגר והגשמה עצמית. השכר הוא רק במקום החמישי. אני מאמין שעובדים צריכים לעבוד אצלנו בזכות אתגר מקצועי, קשר, יחס אישי, ויכול שנפתח קריירה איתנו לאורך הרבה שנים. אחת התופעות המעניינות שהתגברו בתקופת הקורונה היא נדידת עובדים. כמעט 50% מהנשאלים ציינו כי הם בוחנים אפשרות תעסוקה מחוץ למקום העבודה שלהם. מספר דומה, שוקלים הסבת מקצוע. בעצם פילוסופיית החיים של כולנו ושל המועסקים במשק השתנתה. אז ברכות לזוכים ובהצלחה למי שעדיין מחפשים.